תגיד לי רגע, אחי, אם חסר לי לימון, מלח לימון זה תופס? מה? במתכון שהיא נתנה לי, צריך מלח, צריך לימון. עכשיו חסר לי לימון. מלח לימון זה כמו שמפו ומרככת בבקבוק אחד, זה תופס? פה השניים באחד האלה אף פעם לא עובד. למה? הפרשם זיף זה אחלה דווקא. כן, אבל השיער יוצא גם לא נקי וגם לא רך. יש לך בעיית ליפה קשה, אתה צריך ניקוי חול, משהו אחר. יש מצב. בכל אופן, אני לא סגור על המלח לימון. יש לי חשד אבא שלי המנקה איתו את המכונת כביסה. תעשה איזה בירור. טוב, אני זז. זוז? אתה לא שואל לאן? לא. טוב, אז ביי. תראה עוד כמה ימים. מי עוד כמה ימים? לאן אתה הולך? לבקר את אח שלה בכלא. של מי? של מלכת אנגליה. של מי? תגיד לי, אתה רציני? איך מזה שדיברנו שאנחנו מעיפים אותה מפה, אתה הולך איתה לטרק בכלא? אם זה היה אח שלי היינו מתעלמים? אבל זה לא אח שלך, נכון? זה אח של ההיא. אבל זה יושב לי על נקודה רגישה, אחי. טוב, יאללה, סע, יאללה. יוני, אחי, היא כולה בשווה על מה שקרה ועל זה שהיא שקרה. היא לא מפסיקה להגיד שאלוהים יעניש אותה ובית דין של מעלה ישפוט אותה ומה שאתה לא רוצה. אולי תשחרר אותה מזה. נו, תגיד לה שאתה סולח, שתיסע בראש שקט. שום סליחה לא מגיע לה. יוני, נו, כולה התאהבת בה ודווקא לך ברקס. מה, יצא קצת שקרנית, סבבה, הייתה לה סיבה, נכון? איך אומרים, אל תשפוט אדם עד שהיית בנעליו. איך תדבר איתה? שאתה תרגיש יותר טוב, לא היא.